טעמים. אני הולך על דברים הכי יסודיים, הכי בסיסיים. טעם. כמה משפחות של טעמים אנחנו מכירים? מתוק, מלוח, חמוץ, מר, חריף. חמש. חריף. יש טעם ניטרלי, שהוא לא מתוק, לא מלוח, לא חמוץ, לא חריף ולא מר. הוא טעם ניטרלי, כמו אבוקדו. אבוקדו, יש לו טעם ניטרלי. תפוח אדמה, יש לו טעם ניטרלי. פטריה, יש לה טעם ניטרלי. אוקיי? זה לא מתוק, לא מלוח, לא חמוץ, לא מר. זה משהו שהוא טעם ניטרלי. יש לו טעם אקזוטי ניטרלי. עד עכשיו אמרנו שישה טעמים. אגב, טעם ניטרלי כולל גם טעם תפל. הטעם תפל הוא פשוט לא טעים בניטרלי. כמו שחריף, יש אנשים שלא אוהבים חריף. בטעם של חריף יש לך מנטה, שיש אנשים שכן אוהבים מנטה. אוורירי כזה, אתה מרגיש אוורירי בלשון. וחריף הוא על אותו משלב פשוט הלא טעים של החריף. יש אנשים שכן אוהבים, יש אנשים שלא אוהבים, לא משנה, לא ניכנס לזה, אבל יש חלק מהטעמים שהם טעימים, חלק מהטעמים שהם לא טעימים. מתוק, יש לך מתוק מדי, שזה כבר מציק, יש לך מתוק טעים, מתוק מוזה. שימו לב לדברים האלו. מהו הטעם השביעי? הרוק שלי, יש לו טעם? לא. השביעי פה לא כולל שום אחד מהם. פשוט לא, זה השביעי, חסר טעם. אוקיי, אז יש לנו שביעי שהוא לא כולל אף אחד מהם. יש לנו שתיים קודמים שראינו שהשביעי כולל את הכל, אוקיי? את כל השישה הקודמים, אוקיי? יש לנו שביעי שכולל שישה שקודמו לו, יש לנו פה פתאום שביעי שהוא, השביעי לא כולל אף אחד מהם. זה שתי נקודים, אבל הם עדיין בצלם של שבע. הם עדיין בתבניות של שבע, ספירה של שבע.